לעניין אחר לחלוטין, אבל באמת, אני שובר פה לזווית אחרת לחלוטין, גם בשפת הגוף שלי וגם בנושאים, אבי צדקה. דוקטור ללינקדאין, אנחנו כבר שוחחנו עם היהודי היקר הזה פעמיים פה. מה שלומך? ראש ענף לינקדאין במערכת שלנו ובכלל, ומסתבר שאתה רוצה לספר לנו על גל של מתקפת האקרים וניסיונות... סייבר, תקיפות סייבר. כן, ניסיונות... זה פישינג או פישינג? זה פישינג. נכון, זה פישינג מלשון לדוג, נכון? חזות, נכון. כן. ספר לנו. אז תראה, בגדול, מה שאנחנו מדברים עליו עכשיו הוא בעצם משהו ש... בוא נגיד, לא קרה ולא ציפו שיקרה. אנחנו בעצם מדברים על תקיפות סייבר בלינקדאין. אני רוצה שנייה להגיד בדיוק מה המתקפות, אנחנו אפילו ניתן טיפים, אוקיי, איך להתמודד ואיפה לא ליפול. מה שבעצם קורה היום זה שעברייני סייבר פותחים פרופילים בלינקדאין, אנחנו נדבר גם על מספרים כדי שיבינו את התופעה, את הגודל התופעה. פותחים פרופילים בלינקדאין, פרופילים תמימים, שי, שנראים רגילים לחלוטין, ובעצם יוצרים תקשורת תמימה עם משתמשי לינקדאין כאלה ואחרים, כמוני כמוך. ואז בעצם שולחים בתוך כדי התכתבות איזה קישור. הקישור הזה זאת המתקפה. אוי ואבוי. ומתקפות הסייבר היום מתחלקות לשניים בלינקדאין. רק נגיד שלינקדאין היא במקום הראשון, לפי הדוחות שצ'ק פוינט הוציאו. כשהמטרה היא מה? לעשות ספאם? לפגוע? לייצר וירוס? או לחדור לחיים? לקחת פרטים? מה המטרה? הרבה יותר מזה. זה מתחלק לשניים. יש אחת, זה מתחלק אחד להונאת קריפטו. כן. זאת אומרת, אני בעצם שולח לך קישור. אתה נכנס לקישור הזה, חושב שאתה רוכש מטבע קריפטוגרפי, בעצם הכסף שאתה מפקיד לא יחזור, לא מטבע קריפטוגרפי ולא נעליים, זה אחד. אוי ואבוי. המתקפה השנייה היא בעצם, בדיוק כמו שתיארת, בן אדם שנכנס לקישור שנשלח אליו, הוא בעצם נכנס למקום שלוקח את פרטי המשתמש שלו. זה בעצם אומר שאם הוא איפשהו בדפדפן שלו השאיר את פרטי האשראי שלו, או שהסיסמאות לאינסטגרם, פייסבוק ומקומות כאלה שמורים בדפדפן, אבוי לו, ובעצם ככה זה קורה. ככה זה קורה, פרטי האשראי שלנו... ששער הכניסה הוא הלינקדאין. שער הכניסה הוא הלינקדאין, זה בעצם קורה בלינקדאין. אז אני פתחתי חשבון בלינקדאין, ופגשתי את אבי, שהוא בחור מקסים, אנחנו מתכתבים, נגיד אני אומר, אבי מבין, אבי חזק בתחום סייבר. הוא למשל מהחבר... אני רוצה עבודה בסייבר, פונה לאבי, אבי אומר לי, שולח לך לינק לאתר שלי, תיכנס לראות. בדיוק, זה יכול להיות הוצאת עבודה. שי, זה יכול להיות הוצאת עבודה. אז מה אנחנו עושים? אז תראה, בגדול, זו שאלה מעולה, אנחנו בגדול, קודם כל לא לוחצים על כל קישור שנשלח אלינו. בשום מקרה. בשום מקרה. אתה רואה קישור דילית. אתה רואה קישור, בן אדם נראה לך הכי לגיטימי לגמרי, שיחה, לא לוחצים לחכות עם זה. דבר שני, קודם כל, מצאת מחקר על הבן אדם. אני אומר אפילו ללכת לרשתות חברתיות מקבילות. לראות אם יש לו שם... בדיוק. זה הרבה פעמים פותר את העניין לגמרי. והדבר האחרון, שהאמת אני הכי ממליץ עליו, זה שוב, לא להיכנס לכישורים, בטח שאם לא הכישור נראה דומה או שונה, או עם איזה סיומת כזאת, להיות ערניים. להיות ערניים, זה פותר 90% מהמקרים. זהו, זהו בגדול. וזו תופעה שבאמת, הלינקדאין הוא במקום הראשון. מדהים. זה משהו שאף אחד לא ציפה לו, זה מקום של, אתה יודע, לעסקים, חיפוש עבודה הכי איי-לבל. מדהים. ודבר כזה קורה. אבל שוב. זה מטורף. מי בין הצופים שלנו שנתקל במקרה כזה, או שנמצא בלינקדאין וחושש, איך מוצאים אותך? אז מוצאים אותנו היום בחיפוש בגוגל, דוקטור לינקדאין. פשוט דוקטור לינקדאין? דוקטור לינקדאין בעברית.